ערב טוב, בעזרת השם יתברך, נלמד על פרשת לך לך, שנת תשפ"ב, בסייעתא דשמיא. פרשה פותחת בניסיונות שאברהם אבינו עובר. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. חז"ל אומרים לנו שהקדוש ברוך הוא לא גילה לו את הארץ. למה אומרים חז"ל? לחבבה בעיניו. מה זאת אומרת? אברהם אבינו הולך, הוא הולך מה שנקרא אל הלא נודע. לך לך, לאן? הוא לא אומר לו. זה היה אחד הניסיונות. ללכת בעבור ציווי השם. אז אנחנו אומרים למה הקדוש ברוך הוא לא גילה לו לאן הולכים? ואומרים המפרשים שהקדוש ברוך הוא רצה שמה שנקרא אברהם אבינו יזכה להגיע לדרגה כזאת שהוא כיוון לדעת גדולים. יש מה שנקרא, לפעמים אנחנו באים לשיעור והרב שואל איזה שאלה, ואז איזה מישהו ככה אומר איזה תשובה, ואז הוא אומר לו, בדיוק לזה התכוונתי. איזו הרגשה הוא מרגיש, הרגשה טובה. כיוונתי לדעת גדולים. זה אומר על אחת כמה וכמה, אברהם אבינו, ברגע שהכיוון הנכון שאליו הוא הלך זה היה ארץ ישראל, כי הוא הבין שהארץ הזאת, ארץ ישראל, זה ארץ מיוחדת במעלתה, הקדוש ברוך הוא לא גילה לו את זה בכוונה. למה? כדי להראות לו, הנה כיוונת לדעת גדולים. ברגע שכיוונת לדעת גדולים, אז חגיגות הרבה יותר בעינם. ושם עכשיו הקדוש ברוך הוא מברך אותו בצרור ברכות, נעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדל השמך וברכה, ואברכך מברכך, מי שברך אותך, יבורך. מי שמקלל אותך, יש לו עסק איתי. יקולה. ונברכו בך כל משפחות האדמה. אומרת לנו התורה, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. מה חז"ל באים ללמד אותנו? שאברהם אבינו הולך לא בגלל הברכות, ההנאות, הטובות, אלא בגלל מה? בגלל כאשר דיבר אליו השם. השם אמר, אני עושה. לא שברוך הוא אומר לך משהו, אתה עושה, מקיים. ולכן אברהם אבינו נקרא אברהם אוהבי. למה? שבן אדם עושה בלי אינטרסים, בלי לחפש מה יצא לי, איזה טובה, איזה טובת הנאה אני אקבל מזה. כשאדם עושה את זה בצורה כזאת, אז הקדוש ברוך הוא אומר, זה בן אדם שאוהב אותי. הוא לא מחפש את המתנות שאני נותן, הוא לא מחפש את זה. תראו, אבא מתמלא אהבה לבן שלו. נכון? למה? בגלל שהוא מעניק לו, נותן לו. אבל מתי האהבה הרבה יותר גדולה? כאשר הוא רואה שהבן לא מבקש שכר על הדברים. הוא לא מבקש שכר, הוא לא אומר לאבא, טוב אבא כמה תשלם לי? היום אנחנו נמצאים בדור שנקרא דור התמורות. היום גם הילדים כבר נגועים בדור הזה שנקרא דור התמורות. טוב, אומר הילד, אתה אומר לו, תשמור על האחים שלך. מה הוא אומר? בביסיטר. בביסיטר כסף. אתה אומר לו מה? כיבוד הורים עולה כסף? כיבוד הורים, אנחנו היינו פעם משתוקקים לקיים את המצווה הזאת. בלי קבל על השכר. מה לעשות? דור התמורות. אברהם אבינו מלמד אותנו, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. ומי הולך איתו? וילך איתו לוט. לא עוד הולך איתו כבר מגיל קטן. בהמשך הפרשה אתם תראו שלוט נפרד מאברהם אבינו. לוט נפרד מאברהם אבינו, ואז לוט מגיע לפרשת דרכים, שאברהם אבינו אומר לו, תשמע, יש בפניך שתי אפשרויות. או לבוא איתי להמשיך איתי, אבל זה בלתי אפשרי, כי כבר התחילה מריבה בין רועה אברהם לבין רועה מקנה לוט. למה? חז"ל אומרים לנו שרועה אברהם, תראו מה זה, היו מקפידים שהבהמות לא יראו ממקומות של גזל. ואילו רועה לוט לא היו נזהרים בדבר הזה. אז על מה הייתה מריבה? אם כבר יש מריבה, על מה רבו? סתם שטויות? רבו רועה אברהם עם רועה לוט, הם מוכיחים אותם, אומרים להם, למה אתם איזה? שמים את הבהמות שלכם, פנים להם לאכול מהגזל, מסעדות שלו שלכם. אבל רועה לוט היה להם תשובה, אתם יודעים מה הם ענו? אמרו, אלא, למי הארץ שייכת? קדוש ברוך הוא נתן אותה, עתיד לתת אותה. לאברהם אבינו. אז אנחנו רואים אותה כאילו כבר מעכשיו של אברהם אבינו. עכשיו אברהם אבינו אין לו ילדים. אז מי היורש שלו? לוט. אם היורש זה לוט, אז נמצא שעכשיו מה? הארץ כבר שייכת ללוט, הם כבר הפכו את היוצרות. כבר יצרו פה מצב, הארץ שייכת ללוט, ואם הארץ שייכת ללוט, אז מה הבעיה? אין פה בעיה של גזל. אז אפשר לבוא ולקחת. תראו מה זה, אבל רואה אברהם אמרו לנו, לא? מה פתאום? זה גזל. זה עדיין, קודם כל, הוא עדיין לא ירש אותו. קודם כל, אתם כבר בונים על זה שלאברהם אבינו לא ילדים. מי אמר לכם שלא יהיו לו ילדים? בסופו של דבר אנחנו רואים שלאברהם אבינו אין ילדים.
כשאברהם אבינו ולוט מגיעים לפרשת דרכים, אנחנו מגיעים למצב מאוד מאוד מעניין. אברהם אבינו אומר לו, תשמע, אנחנו נפרדים. מה עושה לוט? אומרים חז"ל, וירא לוט את כל כיכר הירדן, כי כולם משקה. הוא מסתכל על התאוות, לוט. לא מסתכל כמה יופי יש בסדום. אבל התורה אומרת לנו, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. מה אתה לא רואה? מה אתה לא יודע מה זה אנשי סדום? מה אתה לא קולט? זה היה מפורסם מאוד שאנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, לא עושים צדקה. בעיר הזאת בסדום מי שהיה עושה צדקה היו הורגים אותו, היו מענים אותו. מספר על אותה נערה, יש כאלה אומרים שזה הייתה הבת שלו, יש בזה שתי דעות במדרש. היה איזה עני אחד שהגיע, ורצה לאכול, אמרו בני העיר, אף אחד לא מביא לו אוכל, רק סימום ימות ברב, אין אוכל אצלנו בסדום. והיה באיזה מקום, והם רואים, ואדם ממשיך לחיות, עוד יום עובר הוא חי, עוד יום עובר הוא חי, עוד יום עובר הוא חי, בוא נראה מה קורה איתו, איך הוא חי כל כך הרבה? מה גילו? עשו תצפית, עשו עליה תצפית, ואז הם רואים שכל יום מגיעה נערה, ריבה, מה הייתה עושה? הייתה הולכת ומביאה לאותו הלך, לאותו אני, והיה לו פת ככה בתוך הדלי, הייתה הולכת לשאוב מים, כאילו לשאוב מים, אבל מה? הייתה הולכת ושמה לו שם עם המים, הייתה שמה לו גם כן איזה פת לחם, וככה הוא אוכל. אמרו, כנגד כל מה שאנחנו עושים, היא עושה, הרי זה נוגד את חוקי המדינה. חוקי המדינה זה לא לעשות צדקה, זה לא לעשות חסדים. והיא עושה חסדים, תשמעו מה עשתה, מה עשו לה. אומרים חז"ל, לקחו את אותה ריבה, את אותה נערה, ומרחו אותה בדבש. ושמו אותה במקום שיבואו הדבורים, כדי שיקצו אותה הדבורים עד שהיא מתה. ועל הדבר הזה אנחנו נקרא שבת הבאה, כצעקתה, הבא אליי עשו קלה. מה זה הכצעקתה? את אותה הצעקה של אותה נערה, של אותה נערה שגיתה את העני, ומה שעשו לה, על זה נחתם גזר דינם של אנשי סדום. לכן הקדוש ברוך הוא הפך את סדום ועמורה, למה? כי אתם לא רוצים לעשות צדקה, אתם לא רוצים לעשות חסד, עולם חסד ייבנה. נחזור לענייננו, לא תראה את כל הדברים האלה, ובכל זאת הוא בוחר בכיכר הירדן. למה? איזה יופי, אני מחפש מקום יפה. אבל יש לך מקומות יפים אחרים, ששם הצניעות הרבה יותר טובה. לא, אני רוצה מקום יפה. יש אנשים הולכים לקפריסים, למה מקום יפה? יש לך שעמים, יש לך ים, יש לך צוקים, יש אפשרות לקפוץ לעשות איזה קפיצת ראש מצוקים, יפה. אבל מה עם כל מה שהדברים שהצניעות יפה להם, שלא נעריך בעניין, שיש במקומות האלה? מה עם הקלקול הגדול שיכול לצאת מאותם מקומות? על זה לא מסתכלים. את זה לא רואים. אני מסתכל, יופי, איזה יופי, מקום יפה, זה מה שאני מחפש. לכן אומרים חז"ל, לוט בחר את המקום הזה, ומשם התחילה הירידה. אומר חז"ל, אבל מה אתה רוצה? אברהם אבינו זה שאמר לו, בוא ניפרד, אני הולך, אתה הולך. אז מה התביעה, לוט? אומרים חז"ל, נסע לוט מקדם, הסיע עצמו מקדמונו של עולם. מה זאת אומרת? קדמונו של עולם זה הקדוש ברוך הוא, כפר בקדוש ברוך הוא באותה מגיע. אבל אתה היית עם אברהם, אתה היית צמוד לאברהם אבינו, מה קרה לך? איך ברגע אחד אתה עוזב את הכל, ואתה הולך עם אנשי סדום הרעים וחטאים, להשם מאוד, איך? איך אתה כופר בקדוש ברוך הוא באותם רגעים? אומרים חז"ל, תדעו לכם, לוט מעולם לא הלך עם אברהם אבינו. שאלו אותי שאלה, עכשיו קראנו, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, וילך, מי הולך? וילך איתו לוט. אז מי נמצא איתו? לוט הולך איתו. אז מה קורה פה? אז מה אתה אומר לי שמעולם הוא לא הלך עם אברהם אבינו? תשמעו חידוש יפה, זה חידוש שהתחדש לי, אני אומר אותו כל שנה, כי זה התחדש לי בצעירותי, חידוש שלא מצאתי אותו בספרים. בסייעתא דשמיא, חידוש מה שנקרא שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לחדש חידושים לאמיתה של תורה, בסייעתא דשמיא. בפרשת בלק יש גם כן, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר לבלעם לא ללכת עם שרי בלק. בסוף כתוב שהוא הולך איתם. כתוב וילך בלעם עם שרי בלק. ואז הקדוש ברוך הוא קוצף על בלעם, למה אתה הולך עם שרי בלק? אמרתי לך לא ללכת. נשאלת השאלה, רגע, הקדוש ברוך הוא אמר לך ללכת, קום לך איתם. אז מה עכשיו אתה מתעצבן עליו? מה התשובה?
שימו לב לדיוקים בפסוקים. שם הגאון מווילנה אומר, אם אתה אומר ללכת איתם, זה הכוונה ללכת איתם רק בגוף. אבל לא באותה דעה, לא באותה מחשבה. אבל אם אתה עולה, אומר, אני הולך עמך, אז זה כבר בגוף וגם באותה מחשבה. כך אומר הגאון מווילנה. כך אומר בספר כל אליהו. לקחתי את החידוש הזה של הגאון מווילנה, ואמרתי, בוא נדאג גם פה. ויהיה לך איתו לוט. אז לוט שהולך עם אברהם אבינו, הוא הולך איתו גם במחשבה או רק בגוף? רק בגוף. רק בגוף. זאת אומרת, מעולם הוא לא חיפש את הדרך של אברהם אבינו. מעולם הוא לא חיפש את הדרך הטובה והישרה. הוא הלכתי עם אברהם יותר יודעים למה? אינטרסים. יש כסף. יש כסף. לאברהם אבינו אני ילדים. מי ירש אותו? אני. אז אפשר ללכת איתו. אפשר ללכת ככה וגם לשתוק ולא לדבר. למה? לחשוב כל הזמן על הכסף. איך הייתה אז אשתו של ערפת? אמר שמו וזכו שם השעין מרכב. איך הייתה כל הזמן? הייתה מצפה מתי ימות בעלה. למה? כדי שהיא תירש את הכסף. כל הזמן זה. מה זה הוא? לא. רוצה את הכסף. זה מה שהיא מחפשת. ככה היה לוט. וילך איתו לוט. אם הוא היה הולך עם אברהם אבינו לגמרי, אז לא היינו מדברים. אבל מעולם הוא לא הלך איתו באותה דעה. מעולם, רק בגוף. ולכן שהקדוש אברהם אבינו אומר לו, בוא ניפרד. אומרים המפרשים, התביעה הלוט הייתה, איך אתה נפרד מאברהם אבינו? אתה הולך עם גדול הדור. הוא אומר לך, בוא ניפרד. מה היית צריך לקום ולזעוק ולהגיד מה? אברהם, איך אפשר להיפרד ממך? כל הפורש ממך כפורש מן החיים. אני יכול להיפרד ממך? יכול להיות דבר כזה? אבל לוט לא עושה את הדבר הזה. וזה מה שמזעזע את אברהם אבינו. וזה מה שמזעזע את כולם. איך הוא לא הלך איתו? איך הוא לא אומר דבר כזה? למה? כי לוט הוא עובד בשביל אינטרסים. ואם אברהם אבינו אומר לו נפרדים, אז נפרדים. ככה הוא אומר לו. אז תראו מה זה, כמה אדם צריך לדעת שלא ללכת אחרי כל האינטרסים וכל העניינים האלה, באמת ללכת בדעה טובה לעשות רצון השם יתברך. אמן.